ויאמר השם אליו, זאת הארץ אשר נשבעתי לאברהם, ליצחק וליעקב לאמור, לזרעך אתננה. זה הסדר הקבע, זה הסדר הקבע. אנו דורשים להחזיר את השפיות למוסדות המדינה, לחזור לערכים הציוניים של הקמת יישובים בכל מקום בארץ ישראל. זה הזמן, זה העת לעשות מה שטוב ליהודים ולא מה שטוב לאויבים. התפקיד ההיסטורי שלנו הוא לשנות את המתווה השגוי, הפגום של שתי מדינות לשני עמים. צריך למחוק את הסיסמה הזאת ולעבור לסיסמה מדינה אחת לעם היהודי בארצו, היא ארץ ישראל. הילדים שלנו הם קטנים, אבל הנשמה היא נשמה גדולה והם חלק מהתהליכים ההיסטוריים האלה. וגם לנו וגם להם ברור שזה חלום, היום הוא נראה קצת קשה יותר, אבל ברור לנו שזה אפשרי עכשיו, שעם ישראל רוצה את זה, וברור לנו שאנחנו נצליח להגשים את החלום הזה. וזה גם חלק מהמחשבות שלהם, חלק ממה שהם מתכננים, שיום אחד אנחנו נעבור לפה. מה שמניע אותנו כשאנחנו רוצים להקים יישוב חדש, זה הרצון להיות שותפים בהמשך התהליך של גאולת ארץ ישראל. אפילו היום, כשאמרתי לצוריה ולבטל שאנחנו הולכים לפיקניק קטן, אמרתי להם שזה מקום שעדיין אין בו בתים, אבל מתי שהוא יהיה? כשאנחנו מטיילים במקומות, בגבעות ובערים ובהרים, אנחנו הרבה משוחחים עם הילדים על זה שכל המקומות האלה הם פוטנציאליים להתיישב ולגור, ובעזרת השם יום אחד אנחנו נגיע ונטייל ונראה, אופס, בתים ויהודים גרים פה. כן תבוא! זהו הזמן להרבות את היישובים, להחלת ריבונות על כל מרחבי ארצנו. שיבת עם ישראל לארצו זה לא רק לתועלת לעם ישראל, זה תועלת לאנושות כולו. ארץ ישראל שייכת אך ורק לעם ישראל. להגיד את האמת לעולם, כי העולם מעריך חוזק ומעריך אידיאולוגיה ומעריך עמידה על עקרונות. ואני מקווה, כמו שאמרה חברת הכנסת חוטובלי, שראש הממשלה, שיש לו עמוד שדרה בנושא האיראני ומפגין נחישות כלפי העולם, יפגין את אותה נחישות בשמירה על ארץ ישראל. חובתנו, ועליה אנחנו עומדים כאן הערב, לחזק אחיזתנו בכל מקום. לעולם לא מאוחר להצהיר על החלת הריבונות, לעולם לא מאוחר להקים עוד יישובים. אני רק רוצה להוסיף בשמו של מר בני כסרל, שנאלץ לעזוב מוקדם, שרוצה להצטרף לברכות ולדברים, ובמיוחד לגרעין מבשרת אדומים, אשר סמוך לעיר מעלה אדומים. בשם השם נעשה ונצליח. אנחנו חלק מגרעין של 25 משפחות, רובם ממצפה יריחו, מאוד מקומות בארץ, גם מירושלים וממעלה אדומים, שעובדים יד ביד עם עיריית מעלה אדומים לבנות את המקום. זה לא עבודה של יחידים, וזה לא כמה משפחות חובבי טבע שמחפשים הרפתקאות. המטרה זה שזה יהיה גם מצד מעלה אדומים וגם מצד הממשלה וגם מצד העם בכלל. ולכן אנחנו במקביל נפגשים עם אישי ציבור, עם חברי כנסת, עם ראשי מועצות, גם כגרעין וגם חלק מתנועת נחלה. מעלה אדומים צריכה להגיע ל-100 אלף תושבים במהירות, לא בצורה איטית. גם את הזכות, גם את החובה לבנות פה בכל מעלה אדומים, אבל גם באי אחת, ובעזרת השם, בעוד שנה, שנה וחצי, שנוכל לראות פה את הבתים עומדים. ואנחנו, בעזרת השם, אנחנו נהיה שם. נראה אותך שלמה, מבטיח לה. מכאן כולנו יוצאים להמשך הפעילות שתבהיר לעולם כולו שארץ ישראל שלנו היא לא למכירה ולא למסירה, אלא רק לפיתוח
להתיישבות ולבנייה. ברצוני לברך את באי הכנס לחיזוק ושמירה לארץ ישראל, שבאו לתמוך בהתיישבות בשלמותה של מדינת ישראל וארץ ישראל. זכותנו על הארץ היא בלתי ניתנת לערעור. זכותנו לממש אותה באמצעות בנייה בכל רחבי ארץ ישראל, גם היא אינה ניתנת לערעור, והדרך לממש את הזכות היא גם בחיזוק היישובים הקיימים, ולא פחות מכך, בבניין ובהקמת יישובים חדשים בכל רחבי הארץ. בימים האחרונים עקבנו בדאגה מובנת אחרי כל הפעילות המדינית בנושא איראן, עקבנו אחרי ביקורו של ראש הממשלה בארצות הברית, בבית הלבן ובאום, ואני חושב שאפשר כבר ללמוד לקח. התוצאות עדיין רחוקות, אבל הלקח ברור. כשאנחנו מציגים עמדה עקרונית, את העקרונות הצודקים שלנו, מיישרים איתנו קו. אפילו הידידה הגדולה שלנו, ארצות הברית, מעצמת על, מבינה שישראל עומדת על האינטרסים שלה, שבהרבה מקרים הם גם האינטרסים של העולם כולו. בלי המשך תנועת ההתיישבות, בלי הקמת יישובים חדשים, לא נוכל להחזיק בחבלי מולדת. זה נכון ביהודה ושומרון, זה נכון בנגב, זה נכון בגליל. אני מברך את אנשי תנועת הנחלה על הרצון להקים יישובים חדשים בכל חלקי ארץ ישראל. בזה תלוי עתיד אימצותנו בארץ, בזה תלוי עתיד אחיזתנו בארץ. צריכים להיות בכל ארץ ישראל, הכוונה גם בערים שנקראים ערביות, גם אותם צריכים לאט לאט להשיג, איך נשיג אותם על ידי רכישת בתים. שתה עיני עיניך רואה מן המקום שאתה שם, צפונה והנגבה וקדמה והים, כי את כל הארץ שאתה רואה לך את ננה ולזרחה ולעד עולם. לא כתוב חוץ מג'ינין או חוץ מטלקר, כל ארץ ישראל צריכה להיות בידינו, גם הערים הערביות. יצא לי להתראיין ברשתות זרות, אחת הרשתות היא אל ג'זירה, והמראיינת שואלת אותי, איך אתם מצפים שיפתרו את בעיית איראן כשאתם מתנחלים בשטחים כבושים? התשובה הסטנדרטית בדרך כלל, יש איומים ביטחוניים, תביני, זה מורכב. לא. יש רק תשובה אחת. עם לא יכול להיות כובש בארצו. לפנות לקדוש ברוך הוא בתפילה. אני רוצה לבקש מהקהל לעמוד לרגע. ביחד נתפלל כולנו ונאמר, ריבונו של עולם, קיים בנו את אשר הבטחת לאברהם אבינו, לזרעך אתן את הארץ הזאת. קיים בנו את אשר הבטחת ביד כל נביאיך, ונטעתים על אדמתם, ולא ינטשו עוד מעל אדמתם. זכנו להתיישב בכל חלקי ארץ ישראל. אנחנו כולנו מצווים להמשיך ולומר ללא מורא, כפי שלימדנו רבנו רב צבי יהודה, ארץ ישראל שייכת לעם ישראל. הסכנה קרובה וחברי הכנסת ישנים. הכנסת והשרים רדומים לסכנה הזאת. רק אתם תצליחו להעיר אותם. חברי הכנסת שירגישו את האלפים שבאו הערב, את הרבבות שיבואו בהמשך, רק אז הם יתחילו לזוז. היום זה תלוי בכם. אם אתם תצליחו לזעזע אותם, ארץ ישראל תישאר בידינו. ממזרח לנו נמצא יישוב תפוח, ממערב העיר אריאל, אפשר לראות את האוניברסיטה, ומאחוריי 800 דונם של אדמות מדינה. בראש חודש כסלו יעלה גרעין המונה 9 משפחות ושלושה רווקים. הגרעין יושב ויתאכלס במרחב שנמצא מאחוריי. יד יאיר למעשה הוקמה אחרי רצח של יאיר מנדלסון, השם ייקום דמו. האנרגיה העיקרית שלנו מושקעת בלארגן משפחות, שברגע שבעזרת השם נוכל לקבל את האור הירוק המתאים, ואנחנו מצפים שממשלת ישראל תיתן את האישור המתאים, ואנחנו בדרך לשם.
אנחנו עומדים כאן במחסום, צופה לחומש, אנחנו יודעים לאן אנחנו רוצים להגיע, אנחנו יודעים איפה אנחנו רוצים להיות. אנחנו נעשה פה את הברית על המחסום, על הבטונדות, ובאמת ככה הורדנו את הסלקל עם התינוק על הבטונדות של המחסום, והמועל ככה יורד עם התיק שלו, ומתחיל שם איזשהו רצף טלפון עם עד אלוף הפיקוד, שמבהירים לו את הסיטואציה, והוא מבין שכדאי מאוד שהוא יאפשר לנו לעלות לחומש. מצד אחד אתה עומד במקום שכל כך יקר לך, שכל כך אהבת, שהאובדן שלו הוא אובדן כפול, גם ברמה האישית וגם ברמה הלאומית. ומצד שני אתה עומד פה, אתה נמצא. הדבר שחסר היום לממשלת ישראל זה כוח העמידה. לעמוד לפני נשיא ארצות הברית, לעמוד לפני הערבים, לעמוד לפני האירופאים ולהגיד לא, הארץ הזאת שייכת אך ורק לעם ישראל. הגרעין זה בסך הכל קבוצת משפחות שאומרת אנחנו מוכנים להיות החלוץ שהולך לפני המחנה. זאת התשובה האמיתית ללחצי אומות העולם על מדינת ישראל. עם ישראל ממשיך במימוש תוכניתו המדינית המקורית. יש תוכנית מדינית להמשיך לבנות את ארץ ישראל. אני יודעת שיותר ממה שאתם רוצים לשמוע דיבורים, אתם רוצים לשיר ולרקוד. אז עוד מעט באמת נגיע לזה. בכל אופן, אני מרגישה ממש חובה נעימה להודות לכל הפעילים הרבים של תנועת נחלה, שבאמת הפעם עשו לילות כימים כדי להרים את הכינוס הזה. מכאן יש יציאה לדרך גדולה, לדרך ארוכה. חשוב שתדעו שאתמול, כן, ראש הממשלה חזר על מחויבות למדינה פלסטינית. חשוב שתדעו ששוב דיבר על ויתורים כואבים, וחשוב שתדעו שהוא דיבר על ויתור היסטורי. זה לא משחק ילדים, זה אפילו לא משחק דיפלומטי. אלו מילים חמורות ביותר. הרעיון של שתי מדינות לשני עמים צריך להיזרק לפח ההיסטוריה. אבל דעו לכם, אנחנו נשיר, אנחנו נרקוד, אבל אנחנו גם צריכים להתמסר במסירות נפש עילאית ובהתמדה לבניין ארץ ישראל. ואני אומרת לכם, זה לא עניין פשוט, זה לא יום, זה לא יומיים, זה לא לקפוץ לאיזה גבעה ואחר כך לחזור לענייננו. אני פונה אליכם, בני הנאורים, למסירות נפש מוחלטת לארץ ישראל, להקים יישובים חדשים ולמלא את כל הארץ במלוא רוחבה ביהודים. הלא נעלה כי יכול נוכל. יעלו ויבואו גרעיני ההתיישבות, נציגי גרעיני ההתיישבות של תנועת נחלה, גרעין הניעם שנמצא בעזרת השם מיועד להתיישבות בצפון השומרון, גרעין אביתר שבעזרת השם עתיד לבנות את ביתו סמוך לתפוח, גרעין תרצה שבעזרת השם ייבנה מצפון לאלון מורה, גרעין רגב ליד איתמר, גרעין שחרית, גרעין יד יאיר, גרעין הר אלישע, גרעין מבשרת אדומים שראינו אותו פה, גרעין מעלות חלחול סמוך לחברון, וגרעין מצפה זיו. בשנת 1946 עלו חברי קיבוץ אל הקרקע, אל פיסת ארץ כמעט שוממה מיהודים. באותה תקופה היא הייתה שוממה. היום אנחנו מכירים אותה, את הגליל המערבי. ביום עלייתם לייסד את יחיעם הם קראו ממגילת היסוד, באנו אל ההר הטוב הזה, והיום תורנו. לגאול ערים שוממים משנות גלות ארוכות, לקבוע את גבול המחרשה,
באים אנו אל ההר הטוב הזה, משום ששממה עינינו לחזות לא תוכלנה. משום שלרשת צובנו ולרשת נוכל. לפני 40 שנה, כשיסדנו את גרעין אלון מורה, שאלו אותנו רבים וטובים, מה יצא? נניח שתצליחו, 10 משפחות יעלו על הקרקע, 20 משפחות יעלו על הקרקע. הגענו היום לכמעט 400 אלף יהודים ביהודה ושומרון, לקרוב ל-150 יישובים ו-100 מאחזים, אין דבר שיכול לעמוד מול הרוח הגדולה. הכינוס הזה משדר לראש הממשלה, עם ישראל לא ייתן לך לוותר על ארץ ישראל. עלינו לגייס אלפים, לגייס רבבות, שיעלו עם הגרעינים האלו יחד על הקרקע. הדגל שלנו היה, יישאר, כפי שהיה אומר לנו הרב צבי יהודה, על ארץ ישראל, נמסור את הנפש, לא נזוז מכאן, הלא נעלה כי יכול נוכל.